שלום. בסרטון זה נראה כיצד לחפש עבודות תזה ודיסרטציות במאגר ProQuest Dissertations and Thesis Global. יש להיכנס לאתר הספרייה ולאחר מכן לקטלוג BGU Search. בסרגל הכלים העליון תמצאו אפשרות לחיפוש מאגרי מידע. יש לרשום את שם המאגר בתיבת החיפוש. תוכלו לגשת למאגר באמצעות לחיצה על טקסט מלא נגיש. אם החיפוש מתבצע מחוץ לקמפוס, תתבקשו להזדהות באמצעות שם משתמש וסיסמה ארגוניים לפני קבלת הגישה למאגר. בחיפוש פשוט ניתן לחפש בעזרת מילות מפתח ולסנן את התוצאות לדיסרטציות וגישה מלאה. בחיפוש מתקדם ניתן להקליד כמה מילות מפתח במקביל. בדוגמה זו נחפש עבודות מחקר על השפעת התפתחות הטכנולוגיה ביחסים החברתיים בקרב ילדים. ניתן להוסיף עוד שדות חיפוש. ולהגדיר את שדה החיפוש המתאים. תוכלו גם למקד מראש את החיפוש לפי תאריך פרסום, מחבר, שמנחה ועוד. לקבלת תוצאות נלחץ על Search. מספר התוצאות מופיע בחלק השמאלי העליון. ניתן להגביל את החיפוש בעזרת כלי הסינון. בכל מסנן תוכלו לבחור כמה אפשרויות במקביל. בסוף כל רשומה מופיעות אפשרויות גישה לפריט. במאגר זה תוכלו למצוא פריטים זמינים בפורמט PDF עם אפשרות הורדה. חלק מהפריטים זמינים באתר חיצוני. ויש פריטים שזמינים דרך הקטלוג שלנו. אם לא תתקבל גישה למאמר, תועברו למילוי טופס השאלה בין ספרייתית. בפתיחה כל רשומה תוכלו לעיין בעבודת המחקר. Foundational Research נותן המלצות למאמרים מתוך כתבי עת, ספרים או עיתונים שיש להם מקורות ציטוט משותפים לזה של עבודת המחקר. בחלק התחתון מופיעות המלצות לעבודות מחקר דומות. בהצלחה!